היי חברים, בסרטון הזה אני אראה לכם בדיוק איך אני מכינה חנוכיה ואני אלמד אתכם איך אני מגיעה לאפקט של שיש. אז מה שאני עושה, אני ערבבתי את הגבס הפולימרי ואחר כך הוספתי פשוט טיפה של פיגמנט שחור, הוא מגיע נוזלי. אני אשאיר את הקישורים בלינק למטה למי שרוצה לרכוש. ומה שבעצם עשיתי, ערבבתי ממש מעט רק כדי להשאיר פסים, ואז אני התחלתי לשפוך את זה לתוך התבנית. מילאתי חצי תבנית בערך, ניערתי את התבנית כדי להוציא בועות, ואז המשכתי לשפוך עוד גבס, עוד מהחומר. כרגע אני שוב פעם מנערת את התבנית כדי שזה ייכנס לכל המקומות בתוך התבנית, ימלא אותה עד הסוף. וכרגע לבסוף אני עושה שכבה נוספת, שכבה אחרונה, ממלאת את החומר עד סוף התבנית. נותנת ניעור קטן כדי שהתבנית תתמלא בכל החומר. ועכשיו שלב החילוץ. הרגע הכי מרגש בכל היצירות שאני עושה זה לראות איך המוצר הסופי יצא בסוף. אז בואו נראה איזה חנוכיה קיבלנו. וואו, תראו את אפקט השיש שיצא, ממש שחור עם הלבן, נראה מיוחד מאוד, אני אהבתי. ואתם? תרשמו לי בתגובה. אם אהבתם את הסרטון, תעקבו אחרי לתוכן נוסף.